בשמונה במאי 1972 נחטף על ידי חוליה בת ארבעה מחבלים פלסטינאים חמושים מארגון ספטמבר השחור מטוס נוסעים מדגם בוינג 707 של חברת התעופה הבלגית סבנה שהיה בטיסה מסחרית שגרתית שמספרה 571 בין בריסל ללוד דרך וינה. על סיפון המטוס היו 99 נוסעים שמרביתם ישראלים ו10 אנשי צוות. זמן קצר לאחר ההמראה מוינה השתלטו המחבלים באיומי נשק ומטענים על צוות המטוס ועל הנוסעים. בשעה 17:15, כלומר 5:15 בערב, נחת המטוס בשדה התעופה בלוד. דרישתם העיקרית של המחבלים הייתה שחרור של 315 אסירים ביטחוניים פלסטינאים שהיו כלואים בישראל. את המסע ומתן עם המחבלים ניהל שר הביטחון משה דיין, אשר התמקם במגדל הפיקוח. אלוף פיקוד המרכז, אלוף רחבעם זאבי, גנדי, בא עם הצעה לבצע פעולה צבאית לשחרור בני הערובה על ידי לוחמי סיירת מטכ"ל, שיהיו מחופשים לעובדי תחזוקה של שדה התעופה כשהם לבושים בסרבלים לבנים. פעולה זו יצאה לפועל למחרת היום, בתשעה במאי 1972, בשעה 4 אחרי הצהריים. שם הקוד הצבאי שנבחר למבצע היה איזוטופ. במבצע השתתפו 16 מלוחמי סיירת מטכ"ל בסדיר ובמילואים שהגיעו מבסיסם בכפר סירקין, קרוב מאוד למקום ההתרחשות. מפקד הכוח היה מפקד היחידה סגן אלוף אהוד ברק וסגנו סגן מפקד היחידה רב סרן דני יתום. בעוד כחודש, בתשעה במאי 2022, נציין מלאת 50 שנה, לא להאמין, 50 שנה למבצע איזוטופ שחרור בני הערובה ממטוס סבנה בשדה התעופה בלוד. לכבוד יום השנה הסמלי והמרגש, אנו פוגשים היום את אלוף במילואים דני יתום, שהיה שם על מנת לקבות עדות ממקור ראשון על האירוע המכונן הזה בתולדות מדינת ישראל, בתולדות מערכת הביטחון, בתולדות היחידות המיוחדות וסיירת מטכ"ל בפרט. אלוף מילואים דני יתום כיהן בתפקידים בכירים בצה"ל והיה ראש אגף התכנון, אלוף פיקוד המרכז ומזכיר צבאי של ראש הממשלה המנוח יצחק רבין. בהמשך דרכו, בין השנים 1996 ל-1998, כיהן אלוף מילואים דני יתום בתפקיד ראש המוסד. שלום וצהריים טובים לאלוף מילואים דני יתום. שלום וברכה. הצלמת היא ליאל זטלאוי, ואנחנו בעצם נכנסנו לאיזשהו פרוזדור שמוליך אל 8 ו-9 במאי 1972. אומר שלי אין נגיעה אישית לעניין. זאת אומרת, הנגיעה האישית היחידה שלי לעניין היא שב-8 במאי 1972 הייתי בן שנתיים. זה יום הולדת שנתיים. מעזר, לא יכולת להשתתף. לא. במבצר. לגמרי. אתה סגן פקד היחידה. אתה איש לקראת 30. 27, ילד. הוא אז ממש, כן. ממש איש מאוד מאוד צעיר. נכון. ואיך אתה, שעוסק בדרך כלל ביחידה, בעניינים של איסוף מודיעין מעבר לקווי הגבול, פעולות מודיעיניות שקטות שעבורן נועדה היחידה, איך אתה נכנס לתוך האירוע הזה? איפה אתה נמצא כשאתה מבין שיש אירוע כזה בכלל? והאם אתה ואנשיך קשירים לביצוע של דבר כזה? זה בכלל לחם חוקכם? או שאתם צריכים יותר לסמוך על המילואימניקים שהיו אנשי ההבטחה של שירות הביטחון הכללי ושל מטוסי אל על? איפה אתה נמצא ואיך אתה נכנס למבצע איזוטופ? ראשית, היחידה, סיירת מטכ"ל, לא עסקה אז ולא עוסקת היום רק באיסוף מודיעין, אלא היא עוסקת גם במבצעים אגמיים. קומנדו. ומאז צמחו יחידות נוספות, למשל לשחרור בני ערובה, כמו הימ"מ של משטרת ישראל, וכמו שייטת 13, שהתפקיד שלה זה לפשוט על אתרים ימיים, על אוניות, חטופות וכיוצא באלה הדברים, ולשחרר בני ערובה. לכן סוג כזה של מבצע בקונספט לא יעזר לנו, כי אנחנו גם יחידת קומנדו שיודעת לטפל בחילוץ בני ערובה, והיו אז לא מעט מבצעים שבהם אנחנו השתתפנו
במטרה לשחרר בני ערובה ובמטרה להביא לקיצה של הפעולה של המחבלים. אני באתי מרחוק לאותה סצנה, מכיוון שכסגן מפקד היחידה הייתי בדרום הרחוק ופיקחתי על אימון של שני צוותים של היחידה. בנגב או בסיני? בנגב. באותה תקופה המחבלים, כדי למשוך תשומת לב, והרי אחת הסיבות העיקריות לכך שארגוני טרור מבצעים פיגועים מרשימים מבחינתם, עם הרבה דם והרבה הרוגים, זה כדי למשוך תשומת לב. וכדי להביא על ידי זה את הקייס שלהם לידי ביטוי. אחרי מלחמת ששת הימים, שבה אנחנו כבשנו שטחים גדולים מאוד, יהודה ושומרון, סיני, רמת הגולן, כשנה אחרי המלחמה, התחילו הארגונים הללו לחטוף מטוסים במטרה לשבש את הקשר האווירי של ישראל עם העולם. הם חטפו לא רק מטוסי אל על, ב-68 היה המקרה הראשון, ואני מציין את זה מכיוון שטייס המשנה שגילה שם גבורה היה מעוז פורז. מעוז פורז שנהרג לאחר מכן, 5 שנים אחר כך, באוקטובר 1973 במלחמת יום הכיפורים, הוא אביו של סרן ניר פורז, מסיירת מטכ"ל, שנהרג בניסיון לחלץ את וקסמן. וניר פורז נהרג 21 שנה לאחר שאביו נפל בקרב בעודו מטיס מטוס סקיוק בגזרה המצרית. אז אתה רואה דברים קשורים בדברים. והיו ניסיונות נוספים, חלקם צלחו, היה עוד ניסיון לחטוף את מטוס אל על, שם הדייל והמאבטח התגברו על החוטף, לילה חלד המפורסמת הייתה שם גם כן בין החוטפים, וכתוצאה מהפציעה של הדייל, המטוס נאלץ לסוב לאחור ולנחות בלונדון כדי שהדייל יפונה לטיפול בבית חולים, ולילה חלד אז חמקה מידינו כי הוא סגרה לשלטונות הבריטים. והיה המקרה של מרדכי רחמים, שהוא היה חייל שלי בסיירת מטכ"ל, בצוות שלי. הייתי מפקד הצוות שלו והשתתף גם כן בחילוץ בני הערובה של מטוס סבנה, מכיוון שהוא היה מאלה שהיו מאבטחי מטוסים שידעו לפעול היטב בסביבה מיוחדת, צרה וארוכה של מטוס. אז אני מוזעק בדרך לא דרך, כי לא היו אז טלפונים סלולריים, ואני מקבל הנחיה, תבוא מיד לשדה התעופה בן גוריון, אז זה נקרא עוד נמל התעופה לוד. כן, בן גוריון עוד היה איתנו. נכון. אני עושה את כל הדרך, בטח עם קומנדקר או עם ג'יפ, אני לא יודע, ואני מגיע. אני מגיע, המטוס עוד לא נחת. ואז אני מקבל סקירה מאהוד, שהוא היה מפקד היחידה, שמספר לי את הדברים שאתה אמרת כאן. אנחנו יודעים על בין 3 ל-5 חוטפים, הדבר הזה עדיין לא היה ברור כמה בדיוק, הוא התברר לאחר מכן. ושאנחנו צריכים להיכנס מיד להיערכות לקראת פעילות, כך שבלילה שבין 8 לתשיעי נהיה מוכנים להשתלץ על המטוס. יחידה מיוחדת אוהבת לילה, היא לא אוהבת יום, כי ביום כולם רואים אותך במרחקים גדולים מאוד. בלילה אתה יכול להפתיע, בעיקר בשעות הלילה המאוחרות שבהן האויב מנמנם. אהוד ארגן 24 לוחמים, היינו בעיקר קצינים, אבל גם חיילים. עכשיו אתה יכול לצייר לעצמך שהייתה שם תחרות עזה מי יהיה בכוח. היינו 24 איש, הלכנו בשני טורים, כאשר אתה הולך מן העבר האחורי של המטוס, לא רואים אותך. צד מת. כל האזור של הזנב ואחורה הוא שטח מת, אם אתה לא מוציא את הראש מעבר לדלת או מעבר לחלון. כך שכשהדלתות סגורות והחלונות לא נפתחים, מה אפשר לעשות? לא רואים אותך. הגענו עד לתחתית המטוס. ולקחנו איתנו שני טכנאים של אל על. אמיתיים, שידעו איזה ברז לפתוח, השמן ניגר,
מערכת הנחיתה וההמראה, המערכת הזאת של הגלגלים תוקלה על ידינו, בלשון תקלה, והטייס דיווח שיש בעיות במטוס בכאן הנסע. היינו מתחת למטוס, מוכנים לעלות אחד על כתפי השני אל הכנפיים. שולם גנבים. שולם גנבים. להיכנס דרך פתחי החירום, יש שניים על כל כנף, יש קדמי ואחורי מימין ויש קדמי ואחורי משמאל, ואם יגיעו אלינו גם סולמות, אז זה יעזור לנו לטפס אל הכנפיים, ואולי אפילו לטפס אל הדלתות הראשיות, יש שתיים מקדימה ושתיים מאחורה. מאחת וחצי בלילה עד ארבע לפנות בוקר, חיכינו לאישור ולא קיבלנו. והסתבר לאחר מכן שהדרג המדיני לא קיבל אישור, מכיוון שהדרג המדיני חשב שיש עוד מקום למסע ומתן, והמסע והמתן לא מוצע. ומאחר וזאת הייתה פעם ראשונה בהיסטוריה של עם ישראל, שצריך להשתלט על מטוס שיש בו בני ערובה, אז היה חשש מצד הדרג המדיני, שזה יעלה בהרבה מאוד חללים ובהרבה גופות. ואז בארבע לפנות בוקר קיבלנו את פקודת הנסיגה וחזרנו חזרה. זה לא הספקנו. בדיוק כמו שהגעתם. בדיוק כמו שיצאנו, זה עדיין חושך. הלכנו איזה 300 מטר, שם חיכו לנו כלי הרכב שהורידו אותנו, ומשם חזרנו חזרה לאזור בשדה התעופה שבו התארגנו. בינתיים עלה השחר, והרמטכ"ל דדו, שהיה בשטח, במקום, יש לי אפילו תמונה שמראה אותו מסתובב בינינו לקראת הפעולה, נתן הנחיה שנהיה מוכנים גם לפעולת יום, במידה והמחבלים יתחילו להוציא חטופים להורג, כי הם אימו להוציא חטופים להורג. התקיים כל הזמן קשר בין החפ"ק בראשותו של משה דיין, לעתים ארלה יריב שהיה אז ראש אמן, ניהל את הקשר הזה ואת המסע ומתן הזה. המחבלים דרשו לשחרר אותם 315 מחבריהם שנמצאים בבתי סוהר בישראל. הם דרשו שיגיעו מיד נציגי צלב אדום. הגיע קודם לכן עוד השגריר הבלגי, סבנה, בלגיה דרך אגב סבנה לא קיימת יותר. נכון. ועכשיו בריסל איירווייז או משהו כזה. ביקשנו מהשגריר שלא יתערב והוא עזב את המקום. לעומת זה, על פי בקשת המחבלים, הגיעו שני אנשי צלב אדום. אחד מהם נסע לעבר המטוס, חזר חזרה וטען שהאווירה שם מאוד קשה. התנאים הם מאוד מאוד לא נוחים, מצב הרוח גם של החוטפים וגם של החטופים מאוד, מאוד קשה וירוד, ושהחוטפים נחושים לעשות הכל, כולל להוציא להורג חטופים, כדי לשחרר את האנשים שלהם. בפעם השנייה שנציג הצלב האדום הלך כדי לראות מה קורה, דרך אגב נציגי הצלב האדום נתבקשו להגיע על ידי המחבלים, לא על ידינו, הוא חזר חזרה עם רג'ינלד לוי. הקברנית. רג'ינלד לוי זה הקברנית, טייס חיל האוויר המלכותי הבריטי, שטס במלחמת העולם השנייה, ושלאחר שהסתיימה, הסב את המקצוע שלו לטייס של מטוסי נוסעים, יהודי כמובן. והוא סיפר לנו כמה דברים שהיו ממש חשובים כמו זהב. הוא סיפר שיש ארבעה מחבלים, שני גברים ושתי נשים, ששני הגברים נמצאים קרוב לקוקפיט, ואחת המחבלות נמצאת שם גם כן. השנייה נמצאת במקום לא ברור בחלק האחורי של המטוס. הדבר השני, הוא סיפר לנו שאין מושבים שמפריעים את המעבר אחרי שפותחים את פתחי החירום
לעתים פתחי החירום, אתה פותח אותם, אתה נתקל במשענת של כיסא. אין. אפשר להיכנס מיד, וזה היה חשוב לנו מאוד לדעת. הדבר השלישי, הם מזוינים באקדחים, אחרי זה הסתבר לנו שזה 11 מילימטר, זה אקדחים בעלי קליבר תותח. זה לא טוטו. אתה פוגע במישהו, זה מעיף אותו למרחקים, ואנחנו היינו מזוינים באקדחי טוטו. מהחשש, שמה, אם אנחנו נשתמש באקדחי 9 מילימטר, אנחנו עלולים לפגוע אולי במיכל דלק, המטוס כולו יבער ויתפוצץ, ותהיינה הרבה לוויות. זה לא היה קורה כנראה, אחרי זה אספנו עוד מידע ואינפורמציה, אבל בהיעדר מידע ובהיעדר ידע, חשבנו שזאת סכנה. צוידנו באקדחי טוטו ברטה, טוטו. 0.22 מילימטר. הקטנים ביותר שיש. הקטנים ביותר. שני רימונים, ללא נצרות, עם איזה איזולירבן שמלפף את המנוף אל הגוף של הרימון, שתי חגורות נפץ. משהו נאמר לו על ידי משה דיין, שיאמר למחבלים את הדברים הבאים. נענים לדרישות שלהם. אנחנו נשחרר 315 או 317 מהחברים שלהם. זה לוקח קצת זמן לאסוף אותם מכל בתי הסוהר, לפי השמות, ויוצא באלה הדברים. אנחנו נביא עוד מטוס, וגררנו באמת, לא אנחנו, אבל שדה התעופה גרר מטוס TWA שהיה ריק, שהתריסים שלו מוגפים, ונאמר למחבלים שזה המטוס שיטיס את המשוחררים למצרים. זאת אומרת, יש פה הצגה, שים פה הצגה. כן, הטעיה. הם ביקשו עוד איזה מיכלית דלק לתדלק ועוד גנרטור, ואנחנו נביא במסעיות את המחבלים המשוחררים. חלק מההצגה הייתה שמספר חיילים, משהו כמו 10-20 חיילים, ירדו מאחת המסעיות עם הבגדים החומים של שירות בתי הסוהר. כל ההטעיה הזאת נקנתה על ידי המחבלים. כשרג'ינלד לוי הודיע בקשר מהמקום שבו הוא נמצא, מהפגישה עם משה דיין, אני הצלחתי להגיע לסיכום, אני כבר חוזר אליכם ומודיע לכם, אז נפלטה מהמחבלים הנחת רווחה, והם האמינו לסיפור, הם קנו את הסיפור. יותר מזה, בשלב מסוים שאלו את ריפת, קפטן ריפת, מפקד החוליה, אתה מעוניין לדבר עם אחד המשוחררים? הוא אמר כן, הביאו את אחד הבדואים שעבד איתנו, הוא דיבר איתו, הוא הזדהה כמחבל, וקפטן ריפת השתכנע. נאמר לנו להיות מוכנים בסביבות השעה 4, ומי שהעלה את הרעיון של סרבלים לבנים היה גנדי. אלוף פיקוד המרכז. אלוף פיקוד המרכז. ואז היה לנו קצת זמן, מהבוקר עד הצהריים, התאמנו על מטוס 707, של אלעל, שהכניסו אותו פנימה לתוך אנגר וסגרו את הדלתות של האנגר, ושם בעצם בפעם הראשונה פיתחנו את התרגולת של איך נלחמים. כשהיינו אמורים להיכנס למטוס בלילה, אז התוכנית הייתה שאנחנו פורצים משני הכיוונים, כוח אחד הולך מאמצע המטוס, שם הכנפיים, אחורה ומתהר, וכוח שני הולך מהמטוס, מהאמצע לקוקפיט ומתהר, מה שאנחנו נצטרך לפתור, נפתור. את הבעיות שנפתור, נפתור. היה הרבה יותר קשה לזהות, בחושך היה הרבה יותר קשה לזהות את המחבלים, מאשר את החטופים, אבל זה מה שהיה. אז בצהריים התאמנו ופיתחנו את הטכניקה, שבה אנחנו מופיעים כטכנאים, כי המחבלים דרשו, זה נפל כמו כפפה ליד. המחבלים דרשו טכנאים שיתקנו את התקלה במטוס, כך שהמטוס יהיה מוכן להמראה. החלפנו את הנעליים לנעליים שחורות, התיישבנו על שתי עגלות כאלה שרתומות לטרקטור. עגלות שאתה רואה בשדה התעופה, שבאמצעותן
לוקחים את המזוודות, את התבודה, ומעבירים פנימה לתוך שדה התעופה. לקרוסלה. לקרוסלה. אז על כאלה אנחנו התיישבנו, שתיים כאלה לקחו אותנו, שמונה ושמונה, והתחלנו לנסוע לעבר המטוס. כאשר מאחורינו יש עוד טרקטור שמושך עגלה עם סולמות, ועוד טרקטור שמושך כל מיני אביזרים וכלי עבודה למקרה שיצטרכו לעשות משהו. היה שם צלב אדום בדרך שעצר אותנו פעמיים. פעם אחת הוא עצר אותנו כי מספר הטכנאים לא נראה לו. היה טכנאי אחד יותר מדי, לקחנו איתנו איש של אלעל, שבמידה וצריך יהיה לעשות משהו בזמן אמיתי במטוס, הוא ידע לעשות אותו, אבל את זה עברנו בשלום. כשהגענו בערך 100 מטר מהמטוס, אתה יכול לתאר לעצמך את לא את הלחץ שהיינו בו, אבל את הדריכות והכוננות. ביקש איש הצלב האדום, יחד עם איש צוות של המטוס, בזמן שבקוקפיט יושב מפקד המחבלים עם האקדח 100 מטר מכוון אלינו, אוקיי? כדי שלא נעשה את זה. אנחנו פה, הוא פה בקוקפיט, מכוון אלינו את הנשק, ואיש הצלב האדום ואיש הצוות של המטוס בודקים אותנו, ביקש אבל יחד עם זה שנפתח את הסרבלים ונלך את 100 המטרים האחרונים ברגל, אחד, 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 לא על הרחם. עשינו את זה, לא גילו את האקדחים, הלכנו ברגל, בעקבותינו הגיעו הסולמות, כשאנחנו הגענו למטוס, התחלנו להקיש עם איזה פטיש או משהו כזה, כדי שיחשבו שאנחנו עובדים על המטוס, מתקנים את המטוס, כן? והסימן של אהוד היה שריקה במשרוקית, וכולם נכנסים. מה הייתה התוכנית? התוכנית הייתה להיכנס דרך הדלת השמאלית הקדמית, באחריותי. אני הייתי מפקד הכוח. בנוסף לדלת הקדמית, הייתי אחראי גם על הפתח שנכנס מלמטה ומגיע עד הקוקפיט. פתח גחון קדמי. פתח גחון קדמי. למה אני אומר את זה? כי תכף תשמע, זה עזר. שתי חוליות נוספות על כנף שמאל. יש פתח שמאלי קדמי, פתח שמאלי אחורי. שתי חוליות נוספות על כנף ימין, אותו כנל. יש שני פתחי חירום, ובדלת הראשית האחורית, השמאלית, כוח אחד נוסף. זאת אומרת, כיסינו, חוץ מאשר מעט מאוד דלתות, כיסינו עם כוח האדם שהיה לנו את כל הדלתות. וברגע שאהוד נתן את השריקה במשרוקית, קרבנו את הסולמות ממש אל פתח הדלת, והתחלנו לעלות. הראשון שירה היה ריפת. כי ברגע שהיינו גונן ואני על הסולם הקדמי, ואורי שלימים נעשה רופא, דוקטור לרפואה, הוא השתחל דרך הפתח גחון הזה ש... אתה מגיע איתו עד לתא הטייס, עד הקוקפיט. אז המחבל הוציא את האקדח שלו, ירה בנו, פגע בגונן, שאף עליי, שאפתי למטה, אמרתי לך, זה אקדח כזה. למטה על הסולם אפת? כן, אפתי על הסולם. יש דרך אגב תמונה שאפשר לראות את הסצנה, שבה פתאום בכלל הפרצופים שלנו הם כלפי מטה. באותו זמן התחילו לוחמים להיכנס אל תוך המטוס, והראשון מהמחבלים שנהרג היה זה שמכונה זכריה,
לא מפקד החוליה אלא הגבר השני. מה שקרה הוא באמת היה מאחור, וכאשר פתחו את הפתחים, את פתחי החירום, הוא ירה לעבר הכוח. הכוח השיב באש. הכוח שהיה בצד השני, מול, חשב שיורים עליו, שהכוח הזה שלנו השיב באש, חשב שיורים עליו, אז הוא תפס מיד מחסה. כוח נוסף מהדלת היותר אחורית נכנס פנימה, ראה מולו את המחבל, הרג אותו. ואז כולם נשפכו פנימה ונכנסו פנימה. כשאני עומד, עליתי חזרה אל הסולם. למעלה אני עומד, לא מצליח לפתוח את הדלת כי המחבל נעל אותה. רואה את המחבל דרך החלון יורה בו, או יורה לעברו, אבל זה כדורי טוטו, אז אני רואה את הכדור עושה, את הכלי עושה דבר כזה, ואחרי החלון, יש חלונות כפולים, אז הוא חודר את החלון הראשון, את הפלסטיק הראשון, או הזכוכית, ונופל בין הפלסטיק הראשון לפלסטיק השני. ואני נשאר על הסולם למעלה, בינתיים מרדכי רחמים, שהיה אחד הלוחמים המנוסים, מכיוון שהוא עבר את קורס המאבטחים של אל על, והיה לו ניסיון קרבי בפועל, מתחיל לנהל אש עם המחבל השני, בו בזמן הנושאים מצביעים על איזה גברת, ועוזי דיין ניגש אליה, זאת אחת המחבלות, לוקח ממנה את הרימון, ועד סוף הפעולה הוא מחזיק את הרימון ככה, כי הוא לא ידע אם הרימון עלול, כן, אין לו נצרה, למרות שהוא מלופף, והוא מוסר את המחבלת הראשונה שתפסנו לכוח שכבר הספיק לבוא לעזרתנו או לסיוענו, ואורי שנכנס דרך פתח הגחון רואה כף רגל, נעל. יש שם מין רשת כזאת שאתה צריך להסיר אותה בקצה העליון של הגחון כדי להשתחל פנימה לתוך הקוקפיט. הוא רואה שיש איזה נעל על הרשת. הוא מבין שזה מחבל ויורה לו ברגל, וזה ריפת, שכמובן חוטף כדור ברגל. וריפת מנהל, ואז מרדכי רחמים מתקדם אליו. מחליף מחסנית ומתקדם אליו, ריפת מנצל את השנייה שמרדכי מחליף מחסנית ונמלט לתוך תא השירותים. בינתיים נתפסת שם גם המחבלת השנייה בעזרת הנושאים שפשוט מצביעים. החבר'ה יורים אל תוך השירותים, מרדכי אז פותח את הדלת, האדון ריפת נשכב על הרצפה, אני נכנסתי פנימה, עוד חשבתי שיש בו עוד רוח חיים, אבל הוא הלכה למעשה היה כבר מת. נכנסתי פנימה לתוך הקוקפיט שאף אחד עד אז לא תיהר, הקוקפיט היה סגור, תיהרתי את הקוקפיט, בתוך 90 שניות, מהרגע שבו אהוד ברק שרק במשרוקית ועד שסיימנו את הפעולה. כל מה שסיפרת מרגע שהגעת המשרוקית התרגש דקה וחצי? 90 שניות על הסטופר, ועוד 90 שניות לסרוק את המטוס ולראות שאין מחבל נוסף, כי משום מה חשבנו שיש מחבל 50, לא היה ברור למה. והתוצאה הייתה אחרי 90 שניות שני מחבלים הרוגים, שתי מחבלות שבויות, מטעני נפץ, מטען נפץ אחד ואת השני לא מצאנו. למחרת היום הוא התגלה על הקרקע ליד המטוס, אני לא יודע איך הוא הגיע לשם. הרימונים נוטרלו, ומאחר ולא ידענו אם יש חמישי או לא, אז החלטנו לחקור את המחבל תרז חלסה.
ואז קוראים למרקו אשכנזי, לא ידענו שהיא מיעקב היא מדברת עברית. ולכן פנו אליה באנגלית, וזה בסוף בערבית. מרקו אשכנזי דיבר ערבית, הוא יליד מצרים, היה קצין ביחידה, היה מילואימניק. כשהוא השתתף איתנו במבצע, והיא לא מדברת. מרקו נתן לה סתירה, במסגרת החקירה. אקדח הטוטו שלו היה באותו יד נפלט כדור, חדר לחזה של תרז חלסה, משם עבר ופגע במרפק של ביבי נתניהו. אז היו לנו מחבלת פצועה ששוחררה לאחר מכן באחת העסקאות, עוד מחבלת שגם כן שוחררה לאחר, הם שתיהן נידונו למאסרי עולם, אבל שוחררו בעסקאות השונות, שעם המחבלים, ושתיהן נפטרו לאחר מכן, ממחלה, והיו לנו שני פצועים, גונן שחטף את הכדור מריפעת, כאשר ניסינו לעלות למעלה בסולם, וביבי. זה היה מבצע עם תוצאות יוצאות דופן. ראשית, זאת הייתה פעם ראשונה שמדינת ישראל נאלצה להתמודד עם סוגיה כזאת, עם מטלה כזאת. עם פיגוע, נכון, פיגוע מיקוח? לא פיגוע מיקוח, היו פיגועי מיקוח לפני זה, אבל במטוס. במטוס. מטוס מלא בבני ערובה. זה היה המקרה הראשון מסוגו בעולם, שמבצע כזה הצליח. יש ידועים בהיסטוריה של המבצעים הללו רק עוד שניים. אחד של הצרפתים, של היחידה המיוחדת, הצרפתית, והשני של היחידה המיוחדת הגרמנית, שהוקמה כלקח אחרי מינכן. שם גם כן הצליחו הכוחות הללו להשתלט על מטוס מלא בבני ערובה. לא היינו מאומנים בסוג כזה של לחימה, ידענו את העקרונות וכולי, אבל לא תיארנו לעצמנו שזה עומד ממש בפתח ושנצטרך לעשות שימוש בזה, ולכן הפרק הזמן הזה של כמה שעות בתשיעי לחודש מהבוקר עד הצהריים היה בשבילנו נס, מכיוון שאז פיתחנו את התרגולות, אז הכנו את הכוח, אז חזרנו ותרגלנו פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם. מבצע שיצר הד לא נורמלי בעולם, והוסיף על התהילה שממילא הייתה קיימת אז לצה"ל ואחרי מלחמת ששת הימים, לפני מלחמת יום הכיפורים, לצה"ל בכל העולם. והלקחים העיקריים מהמבצע הזה, זה שמעבר לעובדה שאתה צריך להיות מוכן, שבאמת אתה לא יודע מאיפה תבוא הרעה, ואנחנו נמצאים היום בתקופה של פיגועים, לפעמים פיגועי בודדים, קשה מאוד לאסוף עליהם מודיעין ואינפורמציה, אבל אם יש לך מודיעין בסיסי, כמו שלנו היה, גם כאשר מדובר על מבצע ביום שלנו מאוד לא נוח היה לפעול, וגם כאשר מדובר על משהו שלא היינו מתורגלים בו טוב מספיק, יש לנו את היכולת, וצריך כך להבין, להתמודד עם כל בעיה, להתמודד עם כל סוגיה, אלא אם כן אין התכנות. ולכן הגישה שרבין, זיכרונו לברכה, הנחיל לכולנו, היא שכאשר יש פיגוע מיקוח, וצריך לשחרר מחבלים או שבויים ונעדרים, אז אם יש התכנות צבאית, מפעילים את ההתכנות הצבאית, מפעילים את המבצע הצבאי, לא עושים מסע ומתן עם מחבלים. מתי בכל זאת עושים איתם מסע ומתן? שזה שבוי שנמצא הרחק, הרחק מעבר לקווי האויב, שנחטף על ידי איזה ארגון מחבלים, ואי אפשר להגיע אליו, ואין התכנות. לאנטבה הייתה התכנות. טסנו 3,000 קילומטר. למצוא את חזי שי לא הייתה התכנות, לא ידענו איפה הוא. עד שבעצם ארגון ג'יבריל גילה שהוא
בידי הארגון, היינו משוכנעים, אני הייתי המזכיר צבאי של רבין, היינו משוכנעים שחזי שי הוא הרוג שמקום קבורתו לא נודע. עד שהוא צץ על ידי הארגון ג'יבריל, והוחזר אלינו חזרה במסגרת חילופי שבועים. עד כאן. אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות על הדברים שסיפרת, על האירוע. ואני רוצה לשאול אותך, האם ברמה האישית, האם כשבן אדם שהוא בן 27, רב סרן, צעיר, נמצא בעולם היחידות המיוחדות 9 שנים, 8 שנים, נמצא בנסיעה אל המטוס על העגלה של הטרקטור, ובכבש של המטוס, עולים, איזה מובן מתבטא הפחד? זאת אומרת, יש, זה, אני מניח שזה לא פחד משתק, אבל אלא פחד שאפשר לעבוד איתו ולחיות איתו, ולהתגבר, לכבוש אותו, אבל מה מרגישים? יש יבש בפה, יש איזה הולם לב, קצת פיק ברכיים? אז ככה, אני ידעתי מקרים של פחד גם כן. אף אחד מאיתנו לא חסין מפני הפחד. לא יודע להסביר מדוע, במקרה הזה לא חשתי אפילו לא קמצוץ של פחד. ממש, הייתי משוכנע ובטוח שזה לא מורכב וזה לא מסובך, ושאנחנו מפתיעים את המחבלים, ואנחנו נכנסים פנימה והורגים אותם. צריך לציין שנוסעת אחת נהרגה. אנדרסון. היא נהרגה כתוצאה מזה שהיא מתוך איזושהי בהלה או משהו כזה, קפצה אל תוך חילופי הירי, בינינו לבין המחבלים. היא שרדה עוד 10 ימים בבית חולים ואז היא נפטרה. היה עוד נוסע שנפצע, אבל הוא יצא מזה. מפיק סרטים. כן, אבל הוא יצא מזה. זאת אומרת, זה לא, זה מבצע שיכול גם להסתבך. וזה מבצע שאתה יכול, אני או חברה יכולים להיהרג בו. אבל כפי שאמרתי, עשיתי לפני זה הרבה מבצעים מעבר לגבול, וגם אחרי זה פיקדתי על פעולות, אבל לא פחות מסוכנות, ואולי לא פחות מורכבות, אבל במקרה המסוים הזה, אני לא יודע להסביר את זה. אני לא יודע מה האחרים חשו. היה נטוע בביטחון עצמי כזה, ש... מנע כל פחד וכל תחושת פחד. האם אתה באותו שלב, את כמה שאני עושה את החשבון, נשוי, אתה מספיק בכל הרצף של הדברים, בכלל מותר לך, אתה יכול לייצר קשר עם בת הזוג או עם המשפחה? אני הייתי נשוי, אבל אשתי הייתה אז בהיריון עם הבן הראשון, עוד לא היה לי ילד. במקרה מסוים הזה לא, מכיוון שלא היה זמן. לא, גם בכלל, גם במבצעים אחרים של היחידה. לא סיפרתי אף פעם, אסור היה לספר שהולכים לקראת, או שהדבר היחידי שאני זוכר שהתגלה איכשהו, זה שאחרי המבצע הזה זימנו אותנו לנשיא שזר. והתפרסמה תמונה שאנחנו מצולמים מהעורף. אבל אשתי זיהתה אותי. למרות שרואים רק את העורף שלי. אז הודיתי שהייתי במבצע הזה לחילוץ בני ערובה. אבל אסור היה לנו לספר. אסור היה לספר. וימים, שנים ארוכות, חיכינו עד שהתמונה הזאת הותרה לפרסום. שזה ברק ואני עומדים על הכנף שניות אחרי שסיימנו את הפעולה, כל אחד מאיתנו עם סרבל לבן מחזיק אקדח ביד, והגופה של רב המחבלים שוכבת על הכנף. סרבל שלם, לידי עומד מי שהיה סגן הרמטכ"ל וראש אג"ם, טליק. אלוף ישראל טל. אלוף ישראל טל. ברק הוא הקדמי, אני מאחוריו, מאחוריי גם הציץ הראש של מרקו אשכנזי. שאלה... הסתכלתי קצת על קורות החיים שלך, וראיתי דבר נורא מעניין שמתכתב עם הפעולה הזאת במובן מסוים, מבחינה כרונולוגית. נגמרת פעולת קומנדו בלתי רגילה. אתה מספר 2, אתה סגן מפקד היחידה, וכאילו
ההיגיון אומר שהבן אדם צריך להמשיך להתפתח בערוץ שבו הוא הגיע לכאלה הישגים. והנה, זמן קצר לאחר הפעולה, גם אהוד ברק וגם אתה עושים הסבה לשריון, והולכים לשריון ובמלחמת יום הכיפורים שניכם בטנקים בדרום. אני בדרום. כן, גם הוא סגן מפקד גדוד בחטיבה 401. מה זה הדבר הזה? זה קורה גם היום. זה נראה מוזר, לא? לא, זה קורה גם היום, מכיוון שבסיירת מטכ"ל אתה יכול להגיע עד רמה מסוימת, אז היה סגן אלוף. היום בלי לגלות סודות צבאיים זה אלוף משנה. נכון. כדי היחידה הוא אלוף משנה. אבל אם אתה מעוניין להישאר בצבא אחרי זה, והיו רוב מפקדי היחידה נשארו לאחר מכן בצבא והשתחררו בדרגות מברק, רב אלוף, עד תתי אלופים והרבה מאוד אלופים, זה חייב לעשות הסבה למשהו, או לחיר או לשריון. אז השריון, אחרי מלחמת ששת הימים, היה מלכת הקרב בעצם. השריון הכריע את המלחמה במלחמת ששת הימים. ואני, כאיש סיירת מטכ"ל במלחמת ששת הימים, לא עשיתי כמעט כלום. כי לא מצאו, זה תקלה של המטה הכללי, אבל לא מצאו מה לעשות עם סיירת מטכ"ל. שלחו אותנו, עמדתי לצנוח בשארם א-שייח. הייתי הראשון במטוס שצונח לשארם א-שייח כדי לכבוש את שארם א-שייח. חיל הים הקדים אותנו והגיע לפנינו, ביטלו את הצניחה. הקפיצו אותנו עם מסוקים לרמת הגולן, כי שם הקרב התחיל והסתיים אחרי שהסתיים הקרב בסיני. וקיבלנו איזה שטח מסוים של רמת הגולן, של הכפר רג'ר, וכבשנו את הכפר רג'ר. אלה היו ההישגים שלנו, והיינו מאוד מתוסכלים מהאופן שבו עשו שימוש בסיירת מטכ"ל במלחמת ששת הימים, כאשר הייעוד הראשוני שלנו, אבל חיל האוויר שבחמישי ליוני תקף את שדות התעופה ואת חילות האוויר, כן, ולא הותיר לנו עבודה, אנחנו היינו אמורים לטוס עמוק לתוך שטח מצרים, מעבר לתעלת סואץ, ולפשוט שם על שדות תעופה מצריים. ושנים התאמנתם לדבר. ולזה התאמנו. ויכול להיות שאני יושב איתך היום, או איתכם, ומספר לכם את הסיפור על סבנה, כי בסוף המבצע ההוא שהיה בגדר של מבצע מתאבדים, לא יצא. למשל, אני זוכר, שאלנו איך חוזרים, מי מחלץ אותנו, תוך כדי. זאת אומרת, זה היה מבצע משוגע. ויכול להיות שטוב שהוא לא יתבצע. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה בנושא של סבנה, והיא מה אתה לקחת איתך מסבנה לארגז הכלים שלך, לתיק העבודה שלך, לתיק העבודות שלך? בכל, אני מסתכל על זה מכל מיני נקודות מבט ככה, רגע באוברפלואו. האם זה מאוד משמעותי בקורות החיים שלך, האם זה מעמד מכונן, או שזה אחד מרצף שבכלל קשה להבדיל אותו ולהוציא ולמרקר אותו רגע, או שזה מאוד משמעותי בקורות החיים? לא, זה גם משמעותי בקורות חיי, וזה גם משמעותי בקורות היחידה, וזה גם משמעותי בקורות מדינת ישראל, כי כפי שאמרתי, היינו תחת בראז' של התנכלות לטיסות או למטוסים שטסו אל ישראל ומי ישראל. היו מספר מקרים של חטיפות, ארגוני הטרור ראו בזה נקודה חלשה בחוסר היכולת, הם ניסו לבצע פיגועים בתוך שטח ישראל, נבלמו על ידי צה"ל, שירות הביטחון הכללי והמשטרה, ואז הם מצאו נקודת תורפה, ונקודת התורפה זה לחבל בקשר האווירי של מדינת ישראל החוצה אל הים, מה גם שכפי שאמרתי זה היה מקרה ראשון מסוגו בכל העולם, שלמדו אותו אחרי זה במשך שנים על גבי שנים.
למדו אותו גם בצהל כמובן, אותן יחידות שאמורות להיות מוכנות בין היתר לסוג כזה של... זה, המבצע הזה יצר תעודה סופר חיובית למדינת ישראל בעולם. תזכור, מלחמת ששת הימים, שיצרה תעודה לא נורמלית, הייתה לפני... הייתה שש שנים קודם לכן, או לא. זה 67, הייתה ארבע שנים, חמש שנים קודם לכן. אז זה תדלק את התדמית המאוד מאוד ג'יימס בונדית שלנו, נקרא לזה ככה, והייתה לנו, קיבלנו הערכה רבה מאוד. זה לימד אותי כמו מבצעים אחרים, ושואלים אותי לפעמים, איך יכול להיות שמהחבורה הזאת שעמדה על המטוס, יצאו שני ראשי ממשלה, יצא ראש מוסד, אנוכי, יצאו כמה וכמה אלוף, סגן רמטכ"ל, פרופסורים בתחומים אחרים וכן הלאה. אליטה בלתי רגילה. אליטה, ואני אומר שזה בגלל שני דברים. הדבר האחד זה מעמידים לרשות סיירת מטכ"ל את הנוער הכי טוב. סיירת מטכ"ל יכולה לבחור את מי שהיא רוצה, בעדיפות ראשונה. ואז כמובן שברגע שיש לך את הפריבילגיה הזאת לגייס את האנשים הכי טובים מקרב המחזור התורן, אז יש סיכוי שהם יגיעו להישגים גבוהים יותר. והדבר השני זה המסלול. למרות המיון המאוד מאוד מוקפד, עדיין, ואני לא רוצה להגיד איזה אחוז, עדיין אחוז ניכר מהלוחמים שמגיעים לסיירת מטכ"ל, לא מסיימים את המסלול. או בגלל שהם, שקשה להם, או בגלל שהם לא משתלבים בצוות כמו שהיינו רוצים שהם ישתלבו בצוות. ואני אומר, העמידו בפנינו אתגרים כל כך קשים, גם מנטלית וגם פיזית, שלמדנו על עצמנו המון דברים שלא ידענו, כמו שאנחנו מסוגלים לעשות הרבה יותר ממה שחשבנו שאנחנו מסוגלים לעשות. אז סבנה, זה מקרה שלמרות שבהתחלה הכל היה לוט בערפל, הצלחנו להגיע למצב שבו בנינו תוכנית פעולה מאוד יצירתית, וביצענו אותה בדיוק באופן שבו ציפו מאיתנו שנבצע אותה. סיפה קטנה ממני לעניין המוצג המוזיאלי המרשים ביותר שיכול היה לבוא שנים רבות לאחר מכן. מסתבר שהמטוס, מטוס ה-707, המסוים הזה שאליו פרצתם במבצע בשחרור בני ערובה ב-9 במאי 1972, הוא טס בשירות סבנה עוד כ-5 שנים ונרכש בשוק המטוסים הבינלאומי והגיע לידי חיל האוויר הישראלי, וטס בחיל האוויר הישראלי כמטוס לאיסוף מודיעין ראם בוינג 707 מספר 137, ובאיזשהו שלב הוא הושבת ועמד בשדה התעופה בלוד נתב"ג בבאח 27, ואנחנו במוזיאון חיל אוויר שמענו עליו, וטרנר מייסד המוזיאון התחיל לשאת ולתת ולנסות ולהעביר אותו למקום הנכון, למוזיאון חיל אוויר. זה היה ב-2008, כולם היו בעד, כל מי שהיו מעורבים בפעולה הזאת הגיעו למקומות מאוד בכירים, הכל היה ברור שזה הולך אלינו. ואז מאיזושהי סיבה יד אחת לא ידעה מה שהיד השנייה עושה כנראה, והמטוס נגרט to pieces. אני מצאתי את עצמי בהיערכות לדבר הזה מגיע אל המטוס, עומד על סיפונו בצורה מנהלתית לגמרי, לא בנוסח הזה, ובכל זאת הוא נגרט, ואני רואה בזה איזשהו סוג של כישלון אישי. אם לפחות הסיפור נשמר, אז דיינו, ואת הסיפור צריך להעביר אל הדורות הבאים. אני רוצה להודות לאלוף מילואים דני יתום,
שחלק איתנו את זיכרונותיו, פתח את מגירותיו, כדי שנוכל לספר את סיפורו של מבצע איזוטופ לשחרור בני הערובה במטוס סבנה, 9 במאי 1972, שדה התעופה בלוד, כאשר אתה, אז רב סרן בן 27, סגן מפקד סיירת מטכ"ל וסגן מפקד הפעולה הזאת. תודה רבה לדני יתום. תודה לכם. אביב שמח.